תינוקת בת שנתיים הגיעה לבית החולים בנהריה כשהיא סובלת ממצוקה נשימתית ובסכנת חיים. דוקטור מעיין גרובר, הרופא שטיפל בה, החל בבדיקות עד שהוא גילה את סיבת הבעיה. הילדה נחנקה מאגוזי קשיו. שלום דוקטור גרובר. שלום רב אמנון. בוא נתחיל מהסוף דוקטור. אני מבין שהיום שלומה של התינוקת מצוין. כן, נכון? כן, אני בבית, שלומה מצוין, זה נכון. אבל הגיעה לכם בסכנת חיים ממש. זה נכון, היא הגיעה במצב קשה, במצב נשימתי קשה, והתמונה בהתחלה הייתה לא ברורה. לא היה ברור לנו בהתחלה מה יש לה. ומה כן? ראיתם עליה? היא לא נשמה? מה ראו עליה? אני בעצם מגיע עם קושי בנשימה, עם נפיחות בפנים, בבית החזה, ממש בזמן בכי הפנים התנפחו. ולא היה איזה סיפור מקדים שהסביר מה בדיוק גרם לזה. ההורים הגיעו לחדר המיון של המרכז הרפואי לגליל, בנהריה, ולאט לאט התמונה התבהרה. אבל עד שהתמונה התבהרה, אתם לא שואלים את ההורים, תגידו, יש הסבר למה שקרה? הם לא אומרים שהיא בלעה אגוזי קשיו? כן, שואלים את ההורים, הם לא כל כך ידעו מה קרה. כלומר, בהמשך הדרך, כששאלנו שאלות יותר מכוונות, אז הסתבר לנו שהם נוהגים לתת לתינוקת פיצוחים באופן רגיל, ומבחינתם זה בכלל לא בעייתי, ולכן הם אפילו לא חשבו שזה משהו שיכול לגרום לבעיה, שזה קצת מדהים, לציין את זה. שזה קצת מדהים, דוקטור, כי אין שבוע שאנחנו באמצעי התקשורת לא מדגישים, חס וחלילה, מלתת פיצוחים לתינוקות קטנים, חס וחלילה. עד איזה גיל אסור, דוקטור? גיל 5. עד גיל 5, אסור כן. לתת. לא לגעת בפיצוחים עד גיל 5. לא לגעת בפיצוחים עד גיל 5. גם להיזהר מהרבה צעצועים קטנים שיכולים להתפרק, מבטריות קטנות. וממגנטים, כן. שזה צרה נוראה, המגנטים. בטח יש לך כמה תינוקות כאלה בשנה שמגיעים עם, שבלעו מגנטים. יש כן. לנו לא מעט, כן, יש לנו לא מעט. אוקיי, אז אתם מגלים שהיא אכלה אגוזי קשיו, שזה בעצם מה שחונק אותה ומפריע לה לנשום. מה אתם עושים? איך מוציאים את האגוזי בעצם קשיו? בעצם בשלב הראשון הבנו שנוצר קרע בריאה, והאוויר יצא מהריאה והתפשט באזור בית החזה והצוואר, וזה מה שהחמיר אותה. ואז היא עברה פעולת חירום של ניקוז האוויר, ובהמשך הדרך, במקביל ל-CT, צילום CT שהדגים את החשד לגוף זר, הכנסנו אותה לחדר הניתוח באופן דחוף, וחדר הניתוח זיהינו שיש באמת חלקים של אגוז קשיו שהתפזר בכמה אזורים בריאה, ביחד עם דלקת קשה, והתחלנו להוציא חתיכה חתיכה. לא הבנתי איך, איך אתם מוציאים מתוך הריאה, חתיכה חתיכה, כלומר, איך הגעתם לה? אנחנו עובדים עם מכשיר שנקרא ברונכוסקופ, שזה מעין צינור שמחובר למצלמה, ודרכו מעבירים ציוד, כל מיני מלקחיים קטנות, ובעזרת המלקחיים אנחנו מוציאים חלקים, ובפעולה כזאת זה פעולה קצת קשה, כי גם מראש נשימתית הילדה היא לא נושמת טוב, ועושים את זה בזהירות, וזה לוקח קצת זמן, ותוך כדי משתלטים אם יש קצת דימום, אז יש לנו כל מיני אמצעים שאפשר לעשות. העיקר שהצלתם אותה. שוב נחזור, לא פיצוחים, לא מגנטים, לא צעצועים קטנים, תינוקות לא יודעים מה לעשות עם הדברים האלה. תודה רבה לך, דוקטור. תודה רבה.